תלמידיך קיבלתי תוכי ששקע כמת, ואותו אני הסכמתי ללמד האלף בית, אלף בית גימל דלת, גימל בית, אלף דלת, גימל בית, אלף דלת. ככה הוא אמר. כך חזרתי וחזרתי, אך התוכי לא השכיל, וכל פעם הצטרכתי מחדש שוב להתחיל. אלף בית גימל דלת, גימל בית, אלף דלת, גימל בית, אלף דלת. ככה הוא אמר. אך אני לא התייאשתי, כי אני אדם סבלן, ולכן לא שוב לחשתי את הפרק לעצלן. אלף בית גימל דלת, גימל בית, אלף דלת, גימל בית, אלף דלת. ככה הוא אמר. לבסוף לבור אמרתי, סבלנות זה לא ברזל, עוד רק פעם וגמרתי, שתלך לעזאזל. אלף בית גימל דלת, אלף בית, גימל דלת, אלף בית, גימל דלת, לך לעזאזל. מה? אלף בית גימל דלת, אלף בית, גימל דלת, אלף בית, גימל דלת, לך לעזאזל. לך לעזאזל.